לכל תשובה יש שאלה, נכון? ולכן תמיד יש שאלה. אז אם תמצא תשובה ליש מאין, תהיה עוד שאלה. אולי לא. אולי יש בסוף תשובה שאין שאלה. תגיע לאחדות, אין שאלה. לא, אבל זה שאלה. רגע, בואו אמר משהו אחר. כן, אבל האם שאלה, האם שאלה, שאלה אחד. רגע, הוא אמר משהו נכון, אומר, תראה, גם אם תמצא לי תשובה, אתה תמצא לך עוד שאלה. נכון. אלא אם כן, התשובה היא גם השאלה. נכון. עכשיו בוא תקשיבו מה התשובה שלי. התשובה שלי אומרת שאין שאלה. מה זאת אומרת? זה בסוף זאת אותו דבר, אבל בוא תסתכלו בשאלה. איך יכול להיות שמכלום נהיו שניים? נכון, איך יכול להיות? זה שאלה מתוך זה. הבנו, זו שאלה מתוך השכל, הבנו. נכון, אבל זה... הבנו, רגע, אבל בשכל, בשכל אני רוצה תשובה. זהו, אתה אין שכל. אני רוצה תשובה. למה זה ירום כבר אדום? רגע, חכו, אני מסביר לך משהו. השאלה עצמה היא לא נכונה כל כך. כאילו, תשובה בתוך השאלה. למה? אתה אומר, תראה. אני חקרתי, גיליתי שכיסא ושולחן זה אותו דבר. אז 100% לא אותו דבר בערך, אותו דבר 100%, אין הבדל ביניהם. אתה אומר, רגע, אבל אם גיליתי שאין הבדל ביניהם, איך זה שיש הבדל ביניהם? עכשיו, זאת השאלה. אבל התשובה היא כזאת. מהצד שגילית שאין הבדל ביניהם, אין שאלה איך יש הבדל ביניהם. ומהצד שגילית שיש הבדל ביניהם, אין תשובה למה יש הבדל, כי יש הבדל. זאת אומרת, אין תשובה למה, כי אתה כבר בתוך ההבדל. אתה עושה את הפעם? אני אסביר, אני רוצה להסביר. אני מבין מה שאתה אומר. מה הוא שאל? אני חושב פעם, זה בהלכה שאתה נמצא במקום מסוים. מה הוא שאל? רגע, שנייה. הוא חקר. בדק כמה רגע, אז בראשון לא אין כלום. אז אם אין כלום, איך שניים? עכשיו, אז אני אומר לו, תקשיב. שים לב שמהצד שאין כלום, אין שאלה, איך שניים. יפה. ושים לב שמהצד שיש שניים, אתה כבר בתוך שניים. אז תמיד נמצא לך עוד שאלה, נמצא לך עוד שאלה. כלום, בסדר, אבל אני בא להראות לו, שאם באמת היית מבין שבשורש זה אחד, אז קודם כל כבר היה לך חצי בגוף, אין לי שאלה. תבין? תקשיב, אתה נגיד גילית שזה אחד, אבל 98% מתוך אחד חושב שזה שתיים. אז אתה ממשיך לשאול, רגע, אם זה אחד, למה זה שתיים? אבל אם נגיד היית מגלה שחמיש, נגיד בתוך אחד, אתה מצליח, חצי רואה שזה אחד, חצי רואה שזה שתיים. עכשיו, אז קודם כל, 50% בתוך אחד אין שאלה, שום שאלה. מהצד שזה אחד אין שום שאלה בכלל. מהצד שזה שתיים, אתה בלופים. אתה מבין? עכשיו, אבל אז, זה חוקה המשחק. שמהצד שיש שתיים, תמיד יהיה לך דבר ויפורו, דבר ויפורו, דבר ויפורו. מהצד שזה אחד, אין שום שאלה. מה שאני בעצם בא להגיד, אתה אומר איך יכול להיות, אתה בעצם מערבב דבר עם דבר. אתה כאילו אומר, אתה מבין אותי, אתה כאילו מנסה מפה, מהנפרדות, למצוא תשובה לאחדות. אבל אני מסביר לך, תקשיב, אתה רוצה תשובה? שים לב לשאלה עצמה, איך מתחילה השאלה, אם זה אחד, למה זה שתיים? אבל אם זה אחד, אין שאלה למה זה שתיים. זאת אומרת, זה תלוי מאיפה אני מסתכל. בדיוק. זאת אומרת, איך יכול להיות? שאלה מאוד קשה. שאלה כל כך קשה שאין לה תשובה. אבל אין לה תשובה מהצד שזה יש הבדל ביניהם. מהצד שתקשיב, נפרדות, okay. אחדות. Okay. עכשיו, מהצד של האחדות, אין הבדל בין נפרדות לאחדות. Okay. כי אם זה אחדות, אז גם אין הבדל בין נפרדות לאחדות. Okay. מהצד של הנפרדות, יש הבדל בין נפרדות לאחדות. מהצד של האחדות, שאין הבדל בין נפרדות לאחדות, אין שום שאלה. אם אין הבדל בין נפרדות לאחדות, אין שאלה. מהצד שיש הבדל, אם אמרת שיש הבדל, עכשיו אתה לא יכול למצוא תשובה מוחלטת, כי כבר הנחת שיש הבדל. אז עכשיו אתה מתחיל להסתבך עם עצמך עכשיו. מהצד שאנחנו רואים שיש הבדל בין נפרדות לאחדות, מצאנו שאלה שאין לה תשובה. מצאנו שאלה שלא יכולה להיות לתשובה. מהצד של הנפרדות. כן. אבל הקטע הוא שזה מהצד של הנפרדות. כן. כי מהצד של האחדות אין שאלה. אתה משובה. לא, לא צריך. אין לנו שאלה. אין שאלה. אין שאלה, זה מה למה? עכשיו, מה את רציתי לשאול אותי בהפסקה? מה שאלת? אני, מהשיחה הקודמת,
לא משנה, מה הייתה השאלה? הרגשתי שמחויב בנפרדות שיש הפכים. ואני לא מצליחה להשתחרר מהחוויה הזאת. תקשיבו, היא אומרת שמכל מה שאנחנו מסבירים פה, היא הבינה שמחויב המציאות, שאם אתה בנפרדות, תמיד יהיה לך דבר מפוכו. והיא אומרת שהיא לא מצליחה להשתחרר מהמחויב הזה. אומרת, הנה, אז יש לנו מחויב. נכון, אני הבנתי לא ששואלת. ואני מבטיח לא חושב. רגע, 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 תעצור, רגע, לא, זה עובר דרכי. מה אתה אומר? אתה הבנת את השאלה? יש לך תשובה לשאלה? זו שאלה מטופשת, כן? זו שאלה מטופשת, אבל... כל כך מטופשת שהתשובה ניתנה לפני שנשאלה השאלה. אבל זה נראה שאלה חכמה. לא, אמרתי שזו שאלה טיפה חכמה, אני שואל, לא מצביק. מה השאלה, מה השאלה? אני שואלת בעצם, הרי אנחנו מחפשים אחרי מחויב. קודם כל, מי אמר שאנחנו מחפשים אחרי מחויב? לא, נניח. אנחנו מחפשים אחרי מחויב. אז בעצם אתה אומר, אם מחויב, ששני ניגודים יהיו בנפרדים, אז הנה, מצאנו את המחויב שלנו. אין, אני מצא למחויב. אז למה אנחנו רואים שמחויב זה כלום? קודם כל יש לך שאלה, קודם כל יש... רגע, הבנו את השאלה. הבנתי, מה זה קשה? מה אתה רוצה תשובה? שביש, הרי יש ואין. ביש, יש נפרדות. באין, אין. מה אתה, רגע, מה היא שאלה? תסביר כבר לנו שאלה. היא אמרה שבנפרדות צריך להיות שניים. לא, היא אמרה שהיא הבינה מפה, שאם אתה בנפרדות, מחויב שיהיה לך טוב ורע וזה וזה, אז הנה. שוזכו אותי, תשאר אותו בהפסקה, דיברנו. טוב, אז אני אומר את זה. יש אנשים פה שהבינו שאם אתה בנפרדות, מחויב שלעולם לא תמצא תשובה מוחלטת. אז הנה, מצאנו בנו מחויב. לא משנה, לא משנה. מחויב שלא תמצא תשובה מוחלטת, זה בעצם מחויב שתהיה בנפרדות. לא, אם אתה בנפרדות, מחויב שתהיה בנפרדות, נכון? לא, היא אומרת שזה... יש ניגודים, אבל שיש לי ניגודים, יש לך עוד נפרדות. אני עברתי ליש ואין. ביש, יש לך את הנפרדות. כאילו את כאילו שתיים. אם אנחנו נמצאים בנפרדות, ובנפרדות יש ואין, המקיפה של היש ואין, אז ביש יש שתיים. ובאין, אין כל מה שאתה לא רוצה. כאילו, מה שיש, אין. מה נעשור? ואז אתה עושה למקיף גדול יותר. מה השאלה שלך? מה שאתה, אני אחזיר אותך למה שענית, אמרת. מצד הנפרדות, כן, כל שאלה תביא, כל תשובה לשאלה תביא לשאלה נוספת ותבלות. נכון, אבל המקויים. אוקיי, ובהרגשה שלי, אוקיי, זה אומר שבנפרדות אני במחויבות או של הפכים, שאם יש שאלה אז יש תשובה ויש עוד שאלה ועוד תשובה. אז מה השאלה שלך? אני מנסה להשתחרר. אני מחפש את האפשרי, ואני מחויב. היא אומרת שאנחנו כאילו הצלחנו להראות שבנפרדות, שאם אתה אומר יש ואין, מחויב שתמיד יהיה לך טוב ורע וחיסרון ויתרון. אבל לא זה מחויב. היא אומרת, רגע, אבל הנה, אבל גילינו שיש לנו מחויב. היא אומרת, אבל רגע, אבל אמרנו שהכל זה אפשרי, אז איך אני הופכת את זה? קודם כל, המחויב לא מחויב. זה אפשרי. רגע, רגע, אתה מחייב. כי אם אתה עולה לעבדות, רק שם זה מחייב. אבל אורי, אתה מחויב לא מחויב. רגע. הוא לא מחויב כי הוא מחויב באפשרי. רגע, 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 חברים, רגע, מה התחלה? רגע, רגע, מה התחלה? תסביר את השאלה עוד פעם. אני חובה כשמדברים על נפרדות, ברגע שאומרים משהו, אני שולחן, יש מה שלא. מה שלא אני ומשהו לא שולחן. הווה אומר שבנפרדות מחויב שיהיו הפכים, וזה לא קשור לשאלה שאתה הצגת. רגע, אז מה השאלה? בנפרדות מחויב שיהיו הפכים. אני מנסה, זה אפילו השאלה, אני מנסה להשתתף מה את חושבת מחויבות הכל. אוקיי, רגע, תסביר את השאלה ואז תענה. זה אותו דבר, לא, זה הכל אותו דבר. אני יכול להסביר. לא, אני אומר אותו דבר. אוקיי, תמתם. אז מה ש... רגע, תסביר את השאלה. אני אסביר את השאלה. מה שגברתנו פה מנסה לשאול, זה שהרי אם אני בנפרדות, אז זה מחויב שלא יהיה מחויב. לא, לא, תשאל מה שהיא שאלה. מה היא שאלה? אז זאת אומרת, שאם אני בנפרדות, אז זה מחויב שאני אראה דברים כשונים. נכון. אוקיי, ואז היא שאלה, אז הנה, מצאנו את המחויב. והיא לא מוכנה לקבל את זה כמחויב. היא אומרת, אני רוצה שתסביר לי מה ההפך של זה.
בהפך של זה, כי ההנחה היא שאת בנפרדות. יכול להיות שאת שאת באחדות ואת לא יודעת את זה. לא, אני אסביר לך, תרשי לי טוב. לא, זה אתה פשוט מה שנדמה, מה אמרת? אמרת, אם ככה, אז מחויב שככה. נכון, אבל התחלת באם. אבל התחלת באם. נכון, אם אני בנפרדות. אז אם את אומרת, אם המשפט מתחיל באם, אז המסקנה שלה לא מחויבת. כאילו, אם נאמר שיש נפרדות, אז מחויב שיש נפרדות. נכון, אבל זה רק אם נאמר. איך התחילה? תקשיבי, את בחוויה שלך, מה את אומרת? את אומרת שאת חובה, שאם את בנפרדות, אז מחויב שתבדיל בין דבר לפחו. את אומרת, אני מרגישה שאני במחויבות, נכון? איך משתחררים מזה? על ידי שאת בודקת מה המילה הראשונה שאמרת, מה אמרת? אם אני בנפרדות, אז מחויב ש... קודם כל, את לא מחויבת, לא... קודם כל, זה לא באמת מחויב, כי את יכולה לא להיות בשכל של נפרדות. נכון, אבל זה לא. אם אני אומר שזה מחויב, אז זה מחויב. אבל זה אם אני אומר שהוא מחויב. ואת יכולה לא לומר שום חתרי. תראי, שים לב, אם אני אומר שיש הבדל בין יש לאין, במילא יהיה אצלי הבדל בין יש לאין. מחויב. נכון, כי אמרת שיש הבדל, אבל זה רק אם תאמר. כאילו תבדקי את כל מה שאת כל המחתירי, יש לך מחשבה בראש שאת חובה שהיא מחויבת. תבדקי על מה היא מבוססת. על מה היא עומדת? לא, שלך, שלך, על מה היא מבוססת? היא מבוססת, איך התחלת את המשפט? אמרת, הבנתי שאם, אז זה כבר לא מחויב. איך התחלת את השאלה? תתחיל את השאלה עוד פעם. אם אני בנפרדות. הנה, זה אומר שזה לא מחויב. כי זה רק אם את בנפרדות. ואם את לא? אני מסכימה איתכם, אבל מה אתם אומרים לי? אם אני בנפרדות, אז אני במחויב, ואם אני לא... מה הכוונה נפרדות? תקשיבי, תקשיבי. שאת אומרת, אם אני בנפרדות, מה הכוונה אם אני בנפרדות? מה הכוונה? שאני מאמינה שיש הבדל בין יש לאין. נכון. אז אם עכשיו את מאמינה שיש הבדל בין יש לאין, את רוצה שאני אתן לך תשובה מתוך המאמינה? אם את מאמינה שיש הבדל בין יש לאין, אז את כבר אומרת, תקשיב, אני מאמינה שיש הבדל בין יש לאין, אני מאמינה שיש הבדל. עכשיו מה את רוצה? שנמצא לך תשובה למה אין הבדל? את מאמינה שיש. אבל את לא חייבת להאמין שיש הבדל. אתה אומר לי שהאפשרי שלי הוא המקיף של כל השאלה שלי. מה? כן. בסדר. תסבירי, אבל תסבירי. אתה אומר, את הנחת יסוד, הלכת לפי הנחת יסוד, וכיוון שהנחת יסוד הזאת היא מהנפרדות, היא הובילה אותך לנפרדות, למה שהוא אמר קודם. תהיה תשובה, תהיה עוד שאלת בלוף. אם את רוצה להגיע לאפשרי, תעשי מקיף לכל... לא, את שאלת איך אני הופכת את זה לאפשרי. כן. את חייבת לעלות מעל ה... אם את רוצה. את חייבת לעלות מעל ה... שאומרת אם את רוצה, כי אומרת, אני לא חייבת, זה רק אם אני רוצה.